שירה וילקוף הגיעה אלינו במסגרת או באמצעות קבוצה נהדרת שעובדת פה, שאתם עוד תשמעו עליה ותראו אותה ועוד יכתבו עליה ויספרו עליה, שנקראת ג'ים, קבוצה שעובדת פה בימי רביעי, קבוצה של מתכננים, אומנים או מעצבים צעירים שעשו לעצמם בית ספר, החליטו שהם עושים לעצמם בית ספר, שהאוניברסיטה והטכניון כבר לא יודעים ללמד אותם שום דבר חדש, אז הם עשו לעצמם בית ספר, ואחת המורות שלהם, אחת המרצות שלהם, הם הביאו את שירה, אנחנו שמענו אותה ואמרנו בואי בואי, בואי תספרי גם לנו. טוב, אז עיירות הפיתוח, אז כולנו מכירים את זה, זה אחד מהגורמים המכוננים בזהות, בחברה, בתרבות, בכלכלה הישראלית, מה שמגדיר לנו יחסים פוליטיים ואת המפה הפוליטית, היחסים בין מזרחים לאשכנזים, יחסי פריפריה, מרכז וכולי וכולי. אנחנו גם כולנו מכירים בדרך זו או אחרת את החוויות האישיות והקולקטיביות מעיירות הפיתוח, את הטראומות, את הנחיתה במדבר שממה, אם זה באישון לילה או תחת השמש היוקדת, חבלי הקליטה, קריאה מהתרבות, כל הסטריאוטיפים, הקיפוח, ההזנחה, המהפך של 77 וכולי וכולי, וגם את תרבות הנגד שצמחה, אנחנו יכולים לכתוב על סדרות ועל צנת המוזיקה של סדרות וכולי וכולי. אז הסיפור הזה של החוויות של עיירות הפיתוח ואת האופן שבו בעצם זה נמצא כאן בהווה שלנו, אנחנו מכירים בדרך זו או אחרת. מה שאני רוצה להתמקד זה דווקא לשאול שאלות על הפן המשלים, על אותו רגע היסטורי שבו הכל היה פתוח, על אותו רגע היסטורי עם תקווה מאוד מאוד גדולה, כשעיירות הפיתוח היו בסך הכל מפה מאוד מאוד יפה, מעוצבת על פי השפה הוויזואלית, הגרפית, הצו האופנה האחרון, כשעיירות הפיתוח היו עדיין, אתם יכולים לראות פה את האיורים האלה שבן גוריון אמר עליהם, על האיורים האלה שאלה צבעי המים היפים ביותר שראה בחייו. אז אני רוצה לדבר על הרגע הזה ולשאול שאלות, כשזו עוד הייתה הבטחה גדולה, ולשאול איך זה התחיל, איך זה קרה, איזה מאוויים, איזה חלומות, איזה פנטזיות, איזה תפיסות, איזה העדפות תרבותיות, מה נכנס לאותו רגע שיצרנו את המפה כפי שאנחנו מכירים אותה כיום. אז את עיירות הפיתוח באופן רשמי, אני אתן קצת רקע, הביטוי הרשמי של עיירות הפיתוח נמצא בספר הזה, ואני תכף אעביר לכם אותו. זוהי תוכנית הארצית הראשונה, מה שנקרא גם תוכנית שרון או תוכנית האב לפיזור אוכלוסייה. ובעצם התוכנית הזאת פורסמה ב-51, אבל למעשה היא בעצם תוצר של שלוש שנים שקדמו לכך, מ-48 עד 51. ובעצם אני יכולה להתחיל להעביר את זה. תעיינו בזה, זה פשוט חוברת מדהימה, כל הזמן אני חוזרת ולשם עוד ועוד ועוד. ובעצם המתכננים באו עם גישה חדשנית, בניגוד לתכנון המנדטורי הקודם, שבעצם דיבר על תכנון פיזי כוללני יוזם. מה זה אומר תכנון פיזי כוללני יוזם? אז קודם כל, תכנון פיזי, כלומר תכנון מרחבי, כוללני בניגוד, פה יש פה איזושהי תגובה, הכותרת הזאת היא באיזושהי תגובה, איזושהי ריאקציה שמבטאת חוסר צביעות רצון בישון המעטה מהתפיסה הבריטית הישנה, הקודמת. אז כוללני במובן הזה שאנחנו בעצם מדברים על תכנון שהוא לא מינימליסטי, כמו התכנון המנדטורי שבעצם עסק רק בהסדרה בסיסית של תשתיות ושל המתקנים האסטרטגיים שלהם וכולי וכולי. אנחנו מדברים פה על תפיסה כוללת, תפיסה כוללת שאומרת שאם אנחנו רוצים ליצור חברה חדשה, חברה טובה ותקינה, זה מתחיל במרחב הפיזי, ואם זה מתחיל במרחב הפיזי, אנחנו צריכים לחשוב על מהם ההיבטים השונים בחיים של האדם, בחיים של החברה והאוכלוסייה, שבעצם תאפשר את כל המצע הזה. אז אנחנו מדברים על תיאום, על תכנון ותיאום בין תשתיות, כמו תחבורה, כמו פארקים, כמו מגורים, לחשוב על כל הדברים האלה ממעוף הציפור ולהסדיר אותם בצורה הרציונלית והאופטימלית. אז זה הכוללני, במובן הזה של איזשהו משהו שהוא אחריות רחבה ביותר לפני החברה העתידית. יוזם, שוב כריאקציה לתכנון המנדטורי, שהתכנון המנדטורי היה רק מגיב, הוא היה רק מסדיר, עשה רק ברגולציה, באכיפה וכולי, ולכן היוזם בא ואומר, אנחנו המתכננים, יש לנו שטחים ריקים,
אנחנו עושים איתה משהו, איך אנחנו רואים את החברה העתידית, מה אנחנו רואים שהשטח הריק הזה הולך להיות בעוד 20-30 שנה. עכשיו, דבר אחרון שאני אגיד, שהתוכנית הארצית בתקופה המנדטורית לא היו תוכניות ארציות, זה נגמר ברמה המחוזית, היו 6 מחוזות, והתוכנית הכי גדולה הייתה ברמה המחוזית. ופתאום, אפשר בעצם להגיד שיש לנו את התוכנית הארצית הראשונה מזה 2000 שנה, תוכנית המתאר הארצית הראשונה מזה 2000 שנה, ואנחנו בעצם באים ואנחנו בעלי הבית ואנחנו הולכים ליצור פה איזשהו משהו הרבה הרבה יותר רחב. עכשיו כמובן באופן שהולם את הרגע ההיסטורי ואת את הרגע הדרמטי הזה, הם מדברים על 3 מימדי תכנון, כלומר איזושהי תפיסה שאיך אנחנו באים בכלל לתכנן. אז הם מדברים על, אתם יודעים, 3 זה מספר טיפולוגי באופן כללי, זאת אומרת מתכננים ו... כל מיני סקטורים בחברה מאוד אוהבים להשתמש ב3 בלי קשר, אז גם פה זה מחולק ל3. אז אנחנו מדברים על ארץ, כלומר המרחב הפיזי, ואז הם דיברו על על העובדה שהארץ שלנו היא מפגש בין יבשות, ויש לנו כל מיני צורות נוף שונות, ולכן יש לנו כל מיני אפשרויות תכנון שונות, ופה חלק שכבר מתחיל להיות יותר מעניין, זה ממש המניפסט בהתחלה. אז כשתעיינו בספר אתם ממש תוכלו לראות את הדפים הראשונים. אז אנחנו מדברים על הרכב החברתי של היישוב בארץ, כלומר התכנון לא יכול להיות מנותק מהחברה, הוא בעצם משרת את החברה. ואז מה קורה? מיד הולכים לדבר על קיבוץ גלויות, כל הטקסט עוסק בקיבוץ גלויות, זירוז איחוד חלקי היישוב לחטיבה אחידה ויוצרת וכולי וכולי. אין ולו לא לטוב ולא לרע אזכור של אותם 100,000 פלסטינים שנשארו, לא בתוכנית שרון, זאת אומרת לטוב ולרע כל ההרכב החברתי מוכוון כלפי קיבוץ גלויות, וזה נקודה לחשוב עליה, אנחנו עוד נראה בהמשך כל מיני היבטים של הדבר הזה. והדבר השלישי זה זמן, הם מדברים על המתח בין צרכי השעה הדוחקים, אנחנו כולנו יודעים שאוכלוסיית ישראל הכפילה את עצמה ב3 שנים, אנחנו מדברים על 700,000 איש שנכנסו לתוך קהילה של 650,000 יהודים, זאת אומרת אפשר להגיד שרק מבחינת הקהילה היהודית זה הכפיל את עצמו. ואנחנו מדברים על המתח בין צרכי השעה הדוחקים שחייבים לפתח ולספק לכולם קורת גג ותשתיות, לבין תכנון ארוך טווח. תכנון הוא פעולה שדורשת זמן, דורשת מחקר, דורשת עבודה יסודית, אי אפשר להדביק את הקצב שבו בעצם צריך ליישב את העולים. והם כבר מדברים בשלב הזה, ואני מצטטת, פשרות שתתנקמנה בעתיד, הם מזהירים מפני אותן פשרות שתתנקמנה בעתיד בתכנון ובארץ, והם כבר מדברים על אותם כתמים חברתיים וכלכליים בנופה של הארץ שנובעים מאכלוס מהיר ללא תכנון וללא התחשבות בעצם בעמדה שלהם. אנחנו נדבר על הדברים האלה מאוחר יותר. אז זהו תוכנית הארצית הראשונה. עכשיו, איך עיירות הפיתוח בעצם נכנסות לכל הסיפור? אז דיברנו על הכוללני. אז מה זה הכוללני הזה? גם היום שהולכים לפתח תוכניות, מה הדברים השונים? אז אנחנו רואים פה כל מיני זרועות תכנון, כל מיני היבטים, תעשייה, תחבורה, שמורות ופארקים. אגב, אני רק אגיד בהערת סוגריים שנלבישך סלמת בטון ומלט, תמיד אנחנו רגילים לחשוב שבאו וזו הייתה הגישה האחידה, אז ממש לא, היו קולות אחרים. גם בתוכנית הזאת אנחנו כבר רואים ביטוי מאוד מאוד נרחב לתפיסה של פארקים מאוד גדולים. פארק מירון, הם מדברים על פארק גם באזור של נתניה, בחולות של נחל פולג, וגם פארק בדרום. אנחנו מדברים פה על 5 זרועות תכנון, אבל אתם רואים ששמתי פה רק 4. זאת משום שהזרוע הכי חשובה, זו הזרוע החמישית, היא המגורים. אז דיברנו על תעשייה, תחבורה, כל זה לא שווה כלום אם אין מגורים. אז בעצם המגורים זה הערים החדשות. זה השלד של התוכנית, הערים החדשות. בהתחלה זה נקרא הערים החדשות, אתם גם יכולים לראות בתמונה פה New Towns, הערים החדשות, ורק אחר כך זה עבר להיקרא עיירות הפיתוח. הערים החדשות, וזאת נקודה קריטית להמשך שלנו, הערים החדשות היו חלק מטרנד בינלאומי שדיבר על ערים חדשות. זאת אומרת, לא רק בישראל היו ערים חדשות, היו גם New Towns הבריטי, זה היה בעצם המודל מוביל, היה גם בגוש המזרחי, נובוגרד, היה בצרפת, היה אפילו ביפן ערים חדשות. כל הטרנד הזה היה באיזשהו מהלך אחרי מלחמת העולם השנייה, שעשה חושבים ואמר, אנחנו בעצם רוצים להשאיר את העיר התעשייתית עם כל התחלואים שלה וכל הבעיות הפוליטיות, הכלכליות, החברתיות, ההיגייניות וכולי, אנחנו רוצים את זה, לשים את זה מאחורה ולספק איזשהו מרחב פיזי
הולם ומתאים שיוכל להוות תשתית ליצירת חברה לאומית חדשה. זאת אומרת, ההבטחה הגדולה שאחרי מלחמת העולם השנייה הייתה גלומה גם בערים החדשות. אז יש לנו פה את הערים החדשות, אז אותן ערים חדשות שהן עיירות הפיתוח, קריית שמונה, בית שאן, אשקלון, יוקנעם וכולי. באותן שנים של תוכנית שרון, אותן שלוש שנים ראשונות, אנחנו מדברים על 13 ערים חדשות שנבנו, סליחה, 15 ערים חדשות שנבנו. סך הכל נבנו 27 ערים חדשות עד שנת 56. זאת אומרת שבשלוש שנים הראשונות נבנה יותר מחצי. זאת מסה אדירה של ערים חדשות, ואכן הישג מרשים בכל קנה מידה למדינה כל כך צעירה ונטולת משאבים. ואז בעצם השאלה שאני שואלת, וזו אחת השאלות המרכזיות שאני מתעסקת איתן במחקר ואני רוצה לשתף, ואני גם אשמח כמובן לתגובות, למחשבות וכולי, אני בעצם שואלת עצמי, איך יכול להיות שמאותו אתוס ציוני, חקלאי, חלוצי, שכולנו מכירים אותו היטב, איך יכול להיות שבאופן כל כך גורף ותוך כל כך קצת זמן, אנחנו בעצם מדברים פה על איזשהו מהפך עירוני, אנחנו מדברים פה על איזושהי הבנה, שנגמר העידן הזה של החלוציות, והחלוציות עכשיו מקבלת צורה עירונית, שהיא כל כך מנוגדת ל-DNA של האתוס הציוני שגדלנו עליו. עכשיו, אני, כן. נכון, שאלה מעולה, אנחנו מיד נגיע לזה. השאלה הייתה, הוקמו המון המון מושבים. אני רק אגיד במשפט, הייתה תחרות בין אותם אנשים שכמובן, מיד נגיע לזה, בשקף הבא. עכשיו ככה, הסיפור הרגיל בעצם מספר סיפור, ומדברים על זה גם בספרות המקצועית בלשון של כפייה. זאת אומרת, זאת המילה ממש. העולים מדבקים על השערים, אנחנו מבינים שאנחנו לא יכולים לקלוט את כולם בחקלאות, אין ברירה, בן גוריון מזמן אליו את אריה שרון, אותו אדריכל בוגר באוהאוז נודע שהיה ביחסים מאוד מאוד טובים עם בן גוריון והיה איש אמונו, ואומר לו חייבים לחשוב על יישוב חדש וחייבים לחשוב על עירוניות כדי להתחיל להכניס את כל המסות. זה בעצם הסיפור הרגיל. סיפור שלא הייתה ברירה והיינו צריכים להתפשר ולעשות את העירוני ולהוביל איזשהו תהליך עירוני. עכשיו גם זה נכון, זאת אומרת זה נכון, אבל אני טוענת זה חלקי ביותר. למה זה חלקי ביותר? א', המהפך העירוני התחיל להתבשל הרבה לפני 48, ואיך הוא התחיל להתבשל? על ידי יוזמה של מתכננים ואנשי מקצוע, אדריכלים שהתחילו להוביל לובי החל משנות ה-30 שקרא לזה שחייבים להתחיל להידרש ולהוביל מדיניות איור לאומית, אבל אף אחד לא הקשיב להם בימי השיא של האתוס החקלאי והחלוציות והיציאה לעוד דונם ועוד דונם פה איז שם. זה שני דברים. והדבר השלישי, שהסיפור הזה הוא ממש לא סיפור מקומי בלבד. זאת אומרת, זה לא רק הסיפור, אותו סיפור גדול של המעשה הציוני הגדול, שחייבים להבין את זה בהקשר של הידע המקצועי והקהילה הבינלאומית. וחייבים לחשוב על אותם בונטונים ואותן אופנות מקצועיות שהיו רווחות אז, ואיך בעצם השתלבו בכל המעשה שנראה לנו המעשה הכי מקומי שיש. עכשיו, זה דבר אחד. אני אגיד, זה בעצם המהלך, שבעצם אנחנו מסתכלים על הסיפור הזה של המפנה העירוני ואנחנו מתחילים לפרק אותו, וכשאנחנו מפרקים אותו אנחנו בעצם מגלים כל מיני דברים שלא חשבנו עליהם, שהם ממש משפיעים, אפשר להגיד, על המצע, מניחים את התשתית למה שקורה היום. עכשיו, אני אגיד שתי הערות שוליים, שני סוגריים, עוד שני מיתוסים כאלה שאני רוצה בעצם להפריך, שהתוכנית היא מכונה תוכנית שרון, על שם אריה שרון. עכשיו, אתם יכולים לראות פה את בתמונה, את אגף התכנון, את אותם מתכננים ראשונים שעשו את התוכנית לפיזור אוכלוסייה, אתם יכולים לראות אותם בסיור מיתולוגי עם הזקן לאילת, הסיור האחד והיחיד שהם זכו לו עם בן גוריון באילת, ואתם יכולים לראות את אריה שרון אוחז פה באיזשהו סוג של סלפי עם המצלמה פה, והתוכנית מכונה תוכנית שרון. אז מה שחשוב להדגיש, שאריה שרון היה בפרונט, ואכן הוא היה אדמיניסטרטור על ופוליטיקאי מחונן ועשה הרבה דברים גדולים, אבל הסיפור הוא בעצם האגף, והסיפור הוא הדמויות האלה.
אז כשאני הולכת, נגיד לתוכנית הזאת, שנקראת גם תוכנית שרון, ואני מסתכלת על רשימת הקרדיטים, אני מתחילה לשאול את עצמי שאלות, מי האנשים שם מאחורי הסיפור? מי האנשים שבאמת עשו את הדברים? והאנשים האלה שסימנתי בקו, חלק מהדמויות, אנחנו ניגע בהם מאוחר יותר. אז זו הערת אגב הראשונה, והערת אגב השנייה מכוונת לשאלה שלך. שלכאורה בעצם אנחנו יכולים לחשוב, גם מאוד קל לנו לחשוב, יש לנו תקופה של בן גוריון, בן גוריון הוביל תהליכים, הכל היה מאוד מכוון, הכל היה מאוד מתוכנן, אבל כמו שאנחנו מכירים במדינת ישראל, מדובר בברדק אחד גדול, יד ימין לא יודעת את מה שיד שמאל עושה. אז כדי לעשות סדר בבלגן, אני אגיד שכל מה שאנחנו מדברים עליו זה אותו מפנה עירוני, אותה קבוצה של אנשים שדיברו על האיור וחשבו במושגים של מדיניות איור לאומית, אבל במקביל היו גם קולות אחרים, והקולות הכי גדולים שהיו, האויבים שלהם, המתחרים שלהם, הייתה הסוכנות היהודית, מחלקת ההתיישבות של הסוכנות היהודית, שעשתה מה שהיא רגילה לעשות, לפני 48, דונם פה, אז שם. הם הלכו, ובאותן שנים שהם מתכננים את כל הערים האלה, הלכו והקימו 300 יישובים חקלאיים. מה שנקרא כפרי עולים, מושבי עולים וכולי, בלי סדר, בלי בלגן, בלי סדר ובלי תכנון, וממש מתחת לאף ועל הפעם ועל חמתם של כל המתכננים האלה, וזה הוציא אותם מהכלים, והם כותבים על זה בלי סוף. אז זה בעצם לשאלה שלך, שהיו כל מיני גופים. בהמשך אני יכולה לראות לכם בסוף, אם אתם רוצים, עשיתי כזה מין מיפוי של כל הגופים השונים, כי הם לא היו הגופים היחידים, אבל אם תרצו אנחנו נראה את זה בסוף, בשלב של השאלות, אני לא חושבת שבשלב הזה זה כזה קריטי. אוקיי, אז מי היו המתכננים האלה? כשאני הולכת צעד אחד אחורה ואני שואלת את עצמי מי היו מתכננים ומה היה הסיפור שלהם, אז אני מגלה שאי אפשר לדבר על זה בלי להבין את הסיפור בהקשר הרחב של ההגירה מגרמניה, בהקשר הרחב של התרבות של היקים. ומה שאני מגלה, שאני מסתכלת על האנשים הדומיננטיים בתוכנית, ואנשים שעמדו מאחורי התוכנית, שלרובם ככולם יש להם סיפור דומה. למדו בשנות ה-20 בברלין בעיקר, גם קצת במינכן, לא בבאוהאוז, אלא בפוליטכניקומים המשעממים, לא הדברים החדשניים, אלא דווקא בדברים השמרניים והקלאסיים. בשנות ה-30 היגרו לכאן, מיד אחרי 33, השתלבו מה שנקרא במנגנון המנדטורי, איש-איש בנישה שלו, ובשנות ה-40 נקראו והובילו את התוכנית הגדולה לפיזור אוכלוסייה. זאת אומרת שאני מגילה שיש לי פה איזשהו סיפור שהוא גם סיפור אנתרופולוגי, סיפור של קבוצה, סיפור של קולקטיב עם איזשהם מאפיינים תרבותיים זהים. ואני רוצה רגע שתסתכלו בתמונה הזאת, כי מבחינתי התמונה הזאת אני לא יכולה להפסיק להסתכל עליה, כי אני חושבת שהיא לוחדת כל כך הרבה מאותו סיפור דורי. אנחנו רואים פה, יש לנו פה איזשהו ניחוח בורגני, שלא לומר אולי בוהמיאני, עם כובע הברט של ראו שעומד שם. אנחנו רואים פה אנשים, גברים, עם סמל סטטוס המכונית, אותו סמל סטטוס שאריה שרון, הקברן עם כף, מגבעת שמואל, נשען עליו מהקיבוץ, כן? נשען עליו בכזאת נינוחות וכזאת טבעיות. אנחנו יכולים לראות את עץ הדקל מתנפנף לו שם ברוח מאחורה, את בתי הבאוהאוז הלבנים של תל אביב, כשהם היו עוד לבנים. אנחנו יכולים גם להבין שזה חורף, ולשמחתנו מספיק חורף, כדי שיהיה אפשר לשלוף את המעילים הכבדים מאירופה ולהתלבש. אז יש לנו פה ממש סיפור, יש לנו פה ממש סיפור דורי. יש לנו פה ממש סיפור של דור של מאגרים, שבעצם עשה את הדבר שהוא הכי ישראלי, של עיירות הפיתוח. והשאלה מה הם הביאו איתם, ואיזה תפיסות, ומה קרה שם ברגע הזה. עכשיו, אני אגיד שהאנשים שאנחנו נתמקד עליהם, זה ברוצקוס, שלא נמצא בתמונה. הוא לא היה שייך לקליקה כל כך, למרות שהוא עבר את אותו מסלול, הוא היה הרבה יותר אידיאולוג מכולם. ראו, את בטח הכרת את ברוצקוס, נכון? את אליעזר, כן. וראו וגליקסון, אלו שלושת האנשים המרכזיים שאנחנו ככה נטפטף וננסה להבין מה הם ניסו לעשות, ואלו האנשים שגם לפי החומר וגם לפי כל העדויות, אלה שבאמת עיצבו את תוכנית שרון, את מה שאנחנו מכירים היום בתור תוכנית שרון. אז אני רוצה דווקא להתחיל עם מה שאני מזהה בתור התוכנית הארצית הראשונה. תזכרו, אנחנו מדברים על 38, בתקופה שיש רק תוכניות מחוזיות, אין עוד מדינה, אין מפה, אין כלום. ובכל זאת, אליעזר ליאוניד ברוצקוס, אחד המתכננים, בעצם בא עם איזושהי תוכנית ארצית ראשונה. עכשיו, אליעזר ברוצקוס, אולי אני אגיד כמה מילים, בתוך הקהילה התכנונית המקצועית הוא מוכר היטב. הוא אפילו נחשב אבי התכנון הפיזי היוזם, הוא קיבל את
אוטה יקיר התכנון הראשון בארץ בשנת 83, אבל מחוץ לקהילה המקצועית הוא כמעט ולא מוכר. ברוצקוס נולד למשפחה ברוסיה דווקא. אבא שלו היה כלכלן חקלאי בכיר, שאחרי המהפכה הוא פשוט התנגד למשטר הקומוניסטי, והוא התנגד למדיניות הכלכלית. הוא התנגד והוא היה כל כך בכיר ובולט שהוא הוגלה בשנת 1922 לברלין, במסגרת התיאורים הלניניסטיים, וברוצקוס אחר כך מעיד שזה מה שהציל את המשפחה, שהוא הוגלה לברלין ולא נשלח לגולאג. וברוצקוס עצמו גדל ומתחנך בכל המסגרות הגרמניות, בפוליטכניקום וכולי, לומד הנדסה, מגיע לארץ ובשנת 1935 הופך להיות מהנדס העיר בני ברק. עכשיו, כשברוצקוס מגיע לארץ, מה הוא רואה? הוא בעצם אומר דבר כזה, הוא מסתכל והוא אומר, רוב האוכלוסייה היהודית, 80% מהאוכלוסייה היהודית מרוכזת בשלוש ערים, תל אביב, ירושלים וחיפה, ומתי מעט נמצאים בפריפריה, מתי מעט נמצאים שם בכל האזורים החלוציים. עכשיו הדבר הזה, הוא אומר, הוא מסוכן והוא לא טוב, זה מודל מקוטב. למה הוא לא טוב? זה דפוס התיישבות קולוניאלי, אנורמלי. במדינות קולוניאליות כמו אוסטרליה, כמו קליפורניה, כמו ארגנטינה, אנחנו מוצאים דבר כזה, שרוב האוכלוסייה בעצם מגיעה לערי הנמל ונתקעת בערי הנמל או בערי הכניסה, ורק מתי מעט נכנסים לתוך הספר ולתוך הפריפריה. והדבר הזה הוא לא יציב, הוא לא מאוזן, והוא לא מייצר חברה בריאה. ותחת זאת, הוא אומר, הפתרון הוא באיור. הפתרון הוא להקים חוליות ביניים. הוא אומר בצורה מאוד מפורשת, החל משנות ה-30, חייבים לוותר על החלום החלוצי, חייבים לוותר על החלום החקלאי, חייבים להבין שאם אנחנו לא מקימים רשת ערים קטנות ובינוניות שישלימו בין הכפר לבין העיר הגדולה, אין למפעל ההתיישבות הציוני שום סיכוי. עכשיו, הוא מדבר על זה במונחים מאוד בוטים, הוא מדבר על זה, הוא אומר באיזשהו שלב, הוא מדבר על המפעל ההתיישבות העירוני בתור אח חורג לכל המפעל ההתיישבות, הוא אומר הערים הם אח חורג, והוא אפילו אומר, כשהוא מנסה לאתגר, שזה תפיסה די, אפשר להגיד די נועזת ביחס לאתוס של ההתיישבות העובדת והסוציאליזם וכולי, הוא אומר באיזה כנס ב-1943, כל מה שמכיר את אירופה המערבית יודע שהעיירה הקטנה היא הנוף היפה ביותר. זה היה חלק מאמצים שלו לשכנע להקים פה איזשהו מערך התיישבותי עירוני. עכשיו, ברוצקוס לא היה היחיד, אנחנו גם שומעים את אותם קולות מיעקב בן סירה, שהוא היה מהנדס העיר תל אביב, שהוא גם מדבר על זה, והוא מדבר על זה שחייבים להכיר מסכת ערים קטנות וגדולות וכולי וכולי, ורק הדבר הזה יגרום, רק הדבר הזה ישמור על נכסנו היקר ביותר, הלא הוא האדם הישראלי היושב בארצו, זה באותו כנס ב-43, ואז הוא גם אומר, אם הדברים האלה נשמעים כמוזרים ודאי, ביוחד מפי, משום שהוא מהנדס העיר תל אביב, האינטרס שלו זה לשמור על החוזק של תל אביב, ודאי שלא ללכת ולפזר להמון המון ערים קטנות, הוא אומר, אפילו אם הדברים האלה נשמעים מוזרים מפי, עלינו לראות נכוחה אל פני הדברים ולהסיק את המסקנות. אם ברצוננו לחדש את נעורי עמנו וכולי וכולי, חובתנו להקפיד על יצירת הנוף העירוני הבריא ביותר. עכשיו, כל הדברים האלה נאמרים ונכתבים ובמגזינים מקצועיים, בכתבי עת רגילים, בדבר, בכל, מעל כל במה אפשרית. ברוצקוס מספר איך הוא פונה לרופין ואיך הוא פונה אפילו עד בן גוריון הוא הגיע, אבל פשוט פניהם מושבים ריקם ואף אחד בכלל לא מקשיב להם. עכשיו, ההזדמנות הראשונה בעצם לבוא עם מפה קונקרטית מגיעה ב-38 על רקע ועדת פיל. בעצם ועדת פיל שכל היישוב ביקה עליו, או לא, אולי אני אגיד את זה אחרת, שהייתה כזאת מחלוקת גדולה האם לקבל את הצעת החלוקה או לא לקבל את הצעת החלוקה בשביל ברוצקוס, זו הייתה הזדמנות מצוינת. אני רוצה להזכיר לכם שוועדת פיל כמובן המליצה לחלק את הארץ, והיא המליצה לחלק את זה ככה שרק חמישית משטחה של פלסטינה המנדטורית יהיה בשטח המדינה היהודית העתידית, והחמישית הזאת זה מה שנקרא ה-N ההתיישבותי, אתם רואים את הצורה של ה-N פה, שזה בעיקר מישור החוף, העמקים, עמק ישראל, ועד למטולה, עד
לאצבע הגליל, זה העין ההתיישבותי. עכשיו, בתוך היישוב היהודי, הדבר הזה חולל כמובן מחלוקת עזה, האם לוותר ולהגיע רק לחמישית, אבל בשביל ברודסקוס זו הייתה מתנה, משום שפעם ראשונה יש לו גבולות ברורים. אי אפשר להביא תוכנית אם אין לך גבולות ברורים. ואכן, הוא בעצם בא עם תוכנית, והוא בעצם אומר, מדינת ישראל העתידית, הוא בעצם לוקח ואומר, עכשיו יש לי הזדמנות להראות להם איך האיור הזה עובד. והוא בעצם אומר, מדינת ישראל העתידית תהיה מורכבת משרשרת ערי חוף, שיקושרו ביניהם במסילת ברזל, במסילת ברזל מתקדמת, חשמלית, ובאוטוסטרדה וכו' וכו'. והדבר הזה בעצם יבטיח לנו מקסימום אנשים על מינימום שטח. אתם יכולים לקרוא פה את הציטוט, הוא מדבר על שטחי חול נרחבים, הוא מדבר על זה שצריך להקים את זה בחולות, וממזרחה לזה צריך איפה שהאדמה פוריה, בעצם לאבד את האדמה. הדבר הזה נראה ככה. עכשיו הוא גם מוציא אפילו מודל לעיר הזאת. הוא מוציא מודל לעיר שרשרת, והוא מדבר על זה ממש ברצועות רוחב. אתם יכולים להתחיל לחשוב על כל הערים שאנחנו מכירים ממישור החוף, כן? הוא מדבר על ים התיכון, שזו רצועה שלא נוגעים בה, מדבר פה על האזור של ההתיישבות והמגורים וכולי, אני אגיד במאמר מוסגר שהעקרונות זה ממש הבון טון של השפה המקצועית, זה עיר גנים, פאר אקסלנס, אם תסתכלו על התוכנית של גדס לתל אביב, אנחנו ממש מדברים פה על אותן תוכניות, וכמובן הפרדה של הפרדה של המטרדים, כן? הפרדה של הפונקציות והפרדה של היהודים, כשהתעשייה היא במזרח מעבר לפסי הרכבת, וכמובן החקלאות ממזרח, איפה שיש את אדמות הלס הכבדות, ואפשר להתחיל לדבר על חקלאות. אז זה בעצם היה מודל ראשון לתוכנית ארצית, תוכנית של ערים, שכמובן התגרה ואת כל מה שאנחנו מכירים עם מהעיר לכפר וכו'. תוכנית נוספת שגם היא עברה בשתיקה וללא ממש התייחסות מגיעה מעוד אחד מאותה חבורה בשם אריאל אנסלם כהנה. אריאל כהנה גם הוא היה ברלינאי, הוא הגיע ממשפחה מאוד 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 אינטלקטואלית. אבא שלו היה הדרמטורג הראשי של תיאטרון מקס ריינהולד, שהוא היה אחד מתיאטרוני האוונגרד של רפובליקת ויימאר. הוא הגיע לכאן בשנות ה-30 אחרי שהוא למד אדריכלות בברלין, והוא הפך להיות העוזר הראשי של המתכנן הבריטי הראשי הנרי קנדל, המתכנן של פלסטינה. ובעצם הוא אומר דבר כזה, השנה היא כבר 45, אנחנו לא ממש יכולים להתחיל לדבר על גבולות, ועדת פיל קצת התמסמסה, הכל נטרף, כל הקלפים נטרפו במלחמה, אז הוא בעצם אומר דבר כזה, אני לא יכול להציע מפה ארצית כי אין לי מפה, אבל מה שאני כן יכול לדבר זה ברמה של מטרופולין. והוא אומר, ברור לכל שבכל תוכנית עתידית תל אביב תהיה בתחום של מדינת היהודים, משום שהריכוז היהודי הגדול ביותר הוא באזור תל אביב, ולכן הוא אומר, כל מה שאני יכול לעשות זה להציע את תל אביב כאיזשהו מודל לתכנן אזור בישראל. ומה שהוא עושה זה, בתכנון שלו, הוא מציע, תאמינו או לא, עוד עיר חוף. יש לו גם מיקום קונקרטי, שלמיטב הבנתי, תעזרו לי, אני חושבת שזה באזור גלילות, כן? שהיום הוא, רק היום כזה מתחילים לבנות אותו. הוא מדבר על יחידה חצי כפרית, במרחק 7 קילומטר צפונית לתל אביב, ובפירוש בין תל אביב להרצליה, שיושבת על החוף. אני חושבת שהדמיון הוא די ברור, הם פעלו מהשקפות מאוד מאוד שונות, אבל הדמיון הוא די ברור. אני בכל זאת אצביע על כמה דברים מאוד מאוד מעניינים, שכדאי לחשוב עליהם גם לתכנון של הערים שאנחנו מכירים, של עיירות הפיתוח. אז קודם כל שוב יש לנו את רצועת הים, לא נוגעים בה, זה היה קודש, זה היה ברור לכולם, כולם מדברים על הרצועה כמרגוע וכו' וכו'. פה הוא מדבר על כביש חוף, ופה הוא מדבר על כביש נוסף, ובאמצע נמצאת העיר. עכשיו תסתכלו על הציר הזה, אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות, אבל יש פה איזשהו ציר רוחב וציר אורך, יש פה ציר מאוד מאוד ברור של מזרח מערב וצפון דרום. והוא מציע באותו מרכז שהוא גם המרכז הגיאומטרי של העיר וגם נגיד המרכז הייצוגי, הסימבולי, הפונקציונלי, החברתי, הוא מציע להקים שם את כל מוסדות התרבות, והוא אפילו מפרט. הוא אומר, פה תהיה הבית כנסת ופה יהיה העירייה, כדי לקשר בין הרוח לבין החומריות. הוא אומר, פה יהיה בית העם, והכל בגרמנית, אגב, למקרה שלא ציינתי, הוא לא דיבר כמעט עברית. כל החיים שלו הוא פרסם בגרמנית עשרות מאמרים,
ולמיטב ידיעתי רק שניים בעברית כל חייו. אז כל החומרים האלה הם בגרמנית. אז הוא מדבר על הוולקסהאוס, כן, על בית העם פה, ופה על הפוליצאי, על המשטרה, לא פחות או לא יותר. למה הוא בחר את ארבעת מוסדות התרבות האלה? אני לא בדיוק בטוחה. אבל בנוסף הוא גם מפרט חזון שלם. זאת אומרת, זה לא רק הארבעה האלה, הוא, יש לו חזון שלם. הוא מדבר על בית הרב, והוא מדבר על טיפת חלב, ועל מועדון ויצו, ועל מטבח פועלים. כל הדברים האלה כבר נמצאים בתוכנית. והוא אפילו מדבר על תיאטרון לילדים, ואני רוצה להזכיר לכם את הרקע שלו, כן? שהוא בא ממשפחה של תיאטרון. כל הדברים האלה של רמת שירותים מאוד מאוד מפורטת כבר נמצאים בתוכנית הזאת ב-45. עכשיו, התוכנית הזאת גם, היא אגב הוצגה בבצלאל, כי אח שלו היה האוצר של הארכיאולוגיה של בצלאל, הוא ארגן לו תערוכה, ובשנות ה-80 בראיונות שעשו אחר כך עם כהנה, אז הוא מספר בצער איך אף אחד לא בא, זה ממש הקיץ של אביה, איך אף אחד לא בא, אף אחד לא בא לתערוכה חוץ מריחרד קאופמן, כן, אותו מתכנן ציוני נודע שתכנן את נהלל ואת כל היישובים החקלאים, רק ריחרד קאופמן העריך את העבודה שלו, ומי בכלל מקשיב ליקים בארץ הזאת? זה ממש ציטוט שלו מראשית שנות ה-80, הוא נפטר במחצית שנות ה-80 אגב, אחרי שהוא סיים 5 מתוך 9 כרכים של ספר בגרמנית על תולדות התכנון הישראלי, הוא סיים 5, הם פורסמו בהנובר, והוא רק הספיק לסיים את הטיוטות של כל הדברים האחרים, והחומר נמצא היום אצל הבן שלו, והכל בגרמנית. אז זה כהנה, כהנה כמובן, טוב, אנחנו נראה אחר כך, הוא גם משתלב באותו דור ראשון של מתכננים במנהל התכנון. עכשיו, גם הוא, וכאילו, התמונות האלה זה כדי להבהיר כמה הדברים האלה היו תלושים על רקע האתוס והחגיגה הזאת של היהודי החדש ויהדות השרירים, כל הדברים האלה פשוט נפלו על אוזניים ערלות. אף אחד לא הקשיב לא לברוצקוס ולא לכהנה, אבל הרעיונות כבר התחילו להסתובב. ועכשיו אנחנו מגיעים ל-48, וב-48, פה עכשיו אפשר להתחיל לדבר על הכפייה, כן? על אותו דבר שהעולים, מאות אלפי עולים המתדבקים על שערי ישראל, כפו על בן גוריון ועל ההנהגה להתחיל לחשוב אחרת. אז אני רוצה, מקווה שעכשיו אנחנו כבר יכולים לפרק את הכפייה הזאת ולהבין שהכפייה הזאת לא נחתה על מצע ריק, כי אולי כפו את זה על בן גוריון, אבל המתכננים כבר היו מוכנים, כבר היה להם מחשבה, כבר היה להם רקע, לא בדיוק ברמה של תוכניות מגירה, כי לא היו להם גבולות להתעסק איתם, אבל העקרונות האלה, למשל, של לחשוב על לחשוב על רמת שירותים מאוד מאוד מפותחת, כן? תחשבו על הקופות חולים ועל הטיפות חלב ועל הבנייני מועצת הפועלים וכל הדברים האלה, זה דברים שכבר נמצאים שם ומתחילים עוד לפני 48. אז אנחנו מדברים על 48 ובאמת ההנהגה נכנסת להיסטריה ומבינה שהיא צריכה לוותר על החלום החקלאי ומתחילים, וביולי 48 מקימים את אגף התכנון. עכשיו אגף התכנון עובר המון המון גלגולים, אני לא אלאה אתכם, זה לא כל כך מעניין, אבל מה שחשוב שבתקופת הזוהר, אגף התכנון היה תחת ראש הממשלה. זאת אומרת, בן גוריון נטל את אגף התכנון תחת חסותו. בשלב מסוים הוא עבר למשרד הפנים, ולמעשה הוא נשאר במשרד הפנים עד לפני פחות מחודש. היסטורית, את כחלון עשה את הרפורמה והעביר את זה למשרד האוצר. זאת אומרת, החל מתקופת הממשלה הראשונה, משהו כזה, עד 2015, מנהל התכנון היה במשרד הפנים. אבל בשנות הזוהר שלו, באותן שנים ראשונות, שבעצם בן גוריון מאמץ את מדיניות האיור, אז זה נמצא תחת ראש הממשלה. עכשיו, הקפתי פה את כל הדמויות, חלק מהדמויות אנחנו כבר נגענו בהם, אז נגענו בכהנה, גליקסון לא ניגע הפעם, אני תמיד אשמח לעשות עליו הרצאה שלמה, הוא סיפור אחר ומיוחד, הוא המוח מאחורי קריית גת, וכל קריית גת הייתה השיכון, העיירת הפיתוח לדוגמה, למדו אותה בכל העולם, וכשאני אומרת בכל העולם, אז אתם יכולים למשל לראות את הספר הזה, הערים החדשות, ה-New Towns הישראליים, לפני שהם נקראו את עיירות הפיתוח, הם גרמו להתעניינות אדירה. בכל העולם רצו להבין את הנס הישראלי, אנחנו מכירים את זה גם מתחומים אחרים, לא רק מהנס הזה, גם כל מיני ניסי בנייה ותשתית אחרים. אז זה ספר משנות ה-60, אני אעביר אותו ביניכם, של חוקרת גרמניה בשם אריקה שפיגל, שעשתה עבודה מופתית על עיירות הפיתוח. אתם תראו פה לא רק את האיורים הכי מרהיבים שראיתם, ולא רק את האימג'ים הכי מרהיבים, אלא גם ניתוח מעמיק שכולו הלל ושירה לפרויקט הציוני.
אז אני ממש מעבירה את זה פה. עכשיו אם אני חוזרת לכאן, אז אנחנו מדברים על גליקסון, על ראו, מיד נדבר עליו, אריה שרון, ברוצקוס, ומי זה מם ינקו? מרסל ינקו. גם מרסל ינקו, אותו אמן דאדה מפורסם שמיד אחרי מלחמת העולם הראשונה, הרומני שהגיע לשוויץ והשתלב והיה מבין חלוצי הדאדה וכו' וכו', גם הוא נמצא במנהל התכנון, כמובן, אתם יודעים, הוא היגר לפלסטינה בשנות ה-40 המוקדמות, הוא הפך להיות ציוני מנהב, הוא כמובן, אני מתארת עצמי שחלקכם מכירים, הוא הקים את עין הוד, את כפר האומנים בעין הוד, זה פרויקט שלו, ואני מאוד התרגשתי שראיתי את החיבור, ובעיני רוחי כבר ראיתי חיבור שלם בין האבנגרד של אחרי מלחמת העולם הראשונה לבין הפרויקט הישראלי הזה. אני מתבאסת לבשר שמרסל ינקו לא היה יום אחד במשרד, כף רגלו לא דרכה במשרד, אני לא מפסיקה לראות בארכיונים את מצבת כוח האדם שהוא מקבל משכורת יפה מאוד, אבל הוא לא היה בשום ישיבה, בשום פרוטוקול, אני דיברתי עם הבת שלו והבת שלו אומרת, מה, בטח שהוא היה באגף התכנון, הוא היה יוצא לסיורים בשטח. אז באותה תקופה שהוא עבד באגף התכנון, הוא היה אחראי על הנוף ועל העתיקות, תבינו, כאילו גם כן החיבור בנוף לעתיקות, שווה לחשוב על זה, בנוף פיזי, דומם, לבין עתיקות, כן? עתיקות שהן חורבות שאנשים חיו שם, שאנשים יצרו, שאנשים בנו, שאנשים, שזה היה הבית שלהם, הם גם הופכים להיות נוף, כן? במובן הזה של החירבה הזאת, שמוחקת את האנשים החיים והופכת להיות איזשהו נוף. אז הוא אחראי על נוף ועל העתיקות. וכנראה זה היה השלב שבו הוא גילה את עין הוד, וגם את עתלית וחוף דור, וכל האתרים האלה שהוא דיבר עליהם. נכון, אחר כך הוא הפך להיות נוף העתיקות. כן, אחר כך הוא הפך להיות נוף העתיקות. אז זה ינקו, זה בעצם dead end מבחינת הסיפור של התכנון הישראלי. זה נקודה מעולה, הוא השפיע, אבל הוא לא עבד במשרד. אז הוא התעסק, היה לו טיקט, והטיקט היחיד היה העתיקות והנוף, אז למשל, הוא היה מאוד מעורב, רק בסיפור, מה שאני ראיתי מהארכיונים, של יפו. אתם יודעים שהסיפור, ההקשר של יפו, יפו הרי נותרה אחרי המלחמה באיי חורבות, והיה כל הזמן מתח בין הארכיאולוגים ונגיד השימוריסטים לבין האנשים המודרניסטים שרצו להרוס את הכל, למחוק ולבנות שיכונים, היה מתח מאוד מאוד גדול. אז השימוריסטים יצאו המון לסקרים ולמיפוי של השטח ועשו המון המון ישיבות שניסו להציל. אז ינקו היה מאוד מאוד מעורב בדברים האלה, אבל הוא לא היה מעורב בתפיסות התכנוניות. זאת אומרת, פה אין עתיקות ונוף, זאת אומרת פה יש רק שמורות טבע, שזה היה החשיבה של ברוצקו שהתחילה עוד משנות ה-40, זה סיפור אחר. אז לשאלתך, לצערי הרב הוא רק היה מעורב בדברים האלה. אז זה בעצם אגף התכנון שאנחנו רואים ב-48, אז אני מקווה שאתם כבר מתחילים לקבל איזשהו מושג על הזרמים התת-קרקעיים העשירים האלה שמתחבים תחת המושג שנקרא תוכנית שרון, המושג הגנרי הזה. עכשיו דיברתי, כשאמרתי שאני רוצה לדבר על העיירות הפיתוח בהקשר של ידע בינלאומי ושיח בינלאומי, אז זה דבר שגם כמובן נמצא החל משנות ה-30, אבל ביתר סעט, בשנות אחרי 45, אחרי מלחמת העולם השנייה, זה אותו ניוטאון, זה אותו גל עולמי, גם בגוש המזרחי, גם בגוש המערבי, שבעצם רוצה להתמודד עם תחלואי העיר הגדולה, העיר התעשייתית, ורוצה בעצם לחשוב מחדש על הסביבה, הסביבה החיה שאנשים חיים בה, ובעצם מדברים על הקמה של ערים חדשות שהן מכונסות, שהן טובלות בירק, שהן בצפיפות נמוכה, משהו קצת פרברי, בשאיפה שהן מספקות כמה שיותר שירותים לאנשים, שאנשים יכולים ללכת בהם ברגל ופחות מכוניות וכולי, זאת אומרת איזשהו עיר שהיא לא עירונית, איזשהו חזון אנטי-אורבני. עכשיו, הדבר הזה קיים בכל העולם, אז גם בישראל. אבל מה ההבדל בין ישראל לבין מקומות אחרים, כמו למשל לונדון או אנגליה, שבו בעצם זה היה, שהובילה את כל הנושא של ה-New Towns כמדיניות לאומית? ההבדל היה שה-New Towns באנגליה, בשלב שבו הוקמו 15 עיירות פיתוח או ערים חדשות בישראל בכל רחבי הפריפריה, באנגליה הוקמו 8 בלבד ורובן מסביב ללונדון. והמטרה הייתה להקים New Towns כדי לקלוט את העודף, את הספיל אובר, של העיר הגדולה. זה היה ההבדל הגדול, זאת אומרת ש
בעוד שבלונדון השתמשו בזה, אמרו אנחנו חברה מתועסת, יש לנו פה אנשים שנוערים אל העיר, איך אנחנו עושים את זה בצורה הכי טובה, איך אנחנו שומרים על היתרון התעשייתי ועל היתרון הזה שיש לנו מטרופולין, שאנשים יכולים ללכת לעבוד ויש גמישות ויש להם אפשרויות וכולי, אנחנו שומרים על היתרון הזה, מבלי שוב להיכנס ללופ הזה של השיקוני העובדים הנוראים וכל הסיפורים הנוראים על העיר הוויקטוריאנית והעיר החשוכה וכל התחלואים והצפיפות והמחנק. זה היה בלונדון, אבל בישראל אמרו אנחנו ממלאים ככה את הפריפריה, יש לנו את הפטנט הזה שנקרא ערים חדשות, אנחנו ממלאים את הפריפריה איתו. מה שקורה בישראל זה שיש לנו שינוי אדיר ב-48, כן? מדינת ישראל, מלחמת השחרור מותירה את מדינת ישראל עם משהו כמו 6,000 קילומטר מרובע יותר ממה שחשבו שהם יקבלו בתוכניות החלוקה. יש לנו 700,000 אנשים שהתרוקנו מהמרחב הזה, הפלסטינים, ויש לנו בערך 700,000 איש שנכנסו, ואנחנו צריכים למלא את הפריפריה, אז יש לנו פה win-win situation, יש לנו קרקע שצריכה להתיישב, ויש לנו מתיישבים שצריכים קרקע, אז בואו נחבר את שניהם. עכשיו, מבחינת המתכננים, הדבר הזה היה גן עדן. אריאל כהנה, באחד מהרעיונות שלו בשנות ה-80, אומר, היה אידיאלי, זה היה הזמן האידיאלי של המתכננים. זה המילה שהוא משתמש. עכשיו, תסתכלו בתוכנית שרון, זאת אומרת, הנה, נפלתי בזה שוב. תסתכלו בתוכנית האב לפיזור האוכלוסייה. אתם ממש יכולים לראות את הציטוט שמדברים על זה. כי מה מתכננים, אני רק אקדים ואומר, מה מתכננים צריכים? הם צריכים קרקע זמינה. מתכננים, בניגוד לאומנים, לא יכולים לבוא לקנבס ולהתחיל לצייר. הם צריכים את המדינה מאחוריהם, הם צריכים משאבים כדי להוציא את התוכניות שלהם אל הפועל. הם צריכים מדינה, הם צריכים קרקע והם צריכים אנשים. שלושת הדברים האלה היו להם ב-48. הנה תראו מה הם אומרים. כיום מרוכזת מרבית הקרקע ברשות ממשלתית או ציבורית. כי בעצם הופקעו כל האדמות, כן? יש לנו 93%, הופקעו האדמות של הפלסטינים, יש לנו 93% בידי הציבור. דבר זה מאפשר את התפשטות ההתיישבות העירונית והחקלאית בכל הכיוונים. אני מדלגת קצת. בישראל, ארץ של עלייה המונית, אין תהליך פיזור האוכלוסייה קשור בעברה ממקום למקום, המלווה בהפסדים חברתיים ומשקיים כמו באנגליה. עכשיו שימו לב לזה, כיוון זרם העלייה הגובר ומתמיד לשטחים חקלאים בלתי מפותחים ולמרכזים עירוניים חדשים, הינו תפקיד קל באופן יחסי. הינו תפקיד קל באופן יחסי, אז אם אנחנו מחברים את זה לאותו אימג' ראשון של עולים שמגיעים לבתים, אתם מתחילים לקבל את התמונה של החיבור הזה בין אפשר להגיד התפיסות המקצועיות לבין החוויות הקולקטיביות והאישיות שאנחנו מכירים, הכל כך טראומטיות של הזריקה באמצע המדבר וכולי וכולי. אז זה תוכנית שרון, מילוי הפריפריה. עכשיו, כמו שאמרתי לכם, זה היה בון טון מקצועי. תחשבו על הסביבה. היום תמיד אני אומרת, אני חושבת שזה מאוד מאוד קל להבין כשמדברים על מה היום הבונטון המקצועי בעולם באופן כללי, מה הטרנד, אחד מהטרנד זה סביבה. כל היום מדברים לך על סביבה, על בר קיימה, על מרחב בר קיימה, על עיר ברת קיימה, על העולם, על ההתחממות הגלובלית, זה הבונטון המקצועי. ואז היום כשבאים לחבר את זה לציונות, אז מתחילים לדבר על כל מיני, יש לנו כל מיני דברים שמדברים על ברות קיימה בהקשר הלאומי, בהקשר של המרחב הישראלי, של שימור, של כל מיני אגני ניקוז וכולי וכולי. ככה אותו דבר שם, ניו טאון זה היה הבונטון המקצועי, זה היה הדבר הכי פרוגרסיבי, הכי מתקדם והכי נכון לעשות אחרי הטראומה של מלחמת העולם השנייה, ליצור חברה לאומית בריאה, מאוזנת, ליצור מעמד בינוני חזק ויציב. המתכננים לגמרי משתלבים השיח. אתם יכולים לראות פה כמובן אותם עם גולדה מאיר. גולדה מאיר הייתה שרת העבודה שרת העבודה והבינוי, בעצם אחראית על משרד, מה שהפך להיות משרד השיכון בשלב הזה. ואתם יכולים לראות אותם, אתם רואים את האיש עם הצעיף עם הנקודות, זה פטריק אברקרומבי. הוא אבי הערים החדשות הבריטי, הוא היה המתכנן הכי חשוב בזמנו. אז תחשבו בערך כמו ש רם קולהס, אני לא יודעת, או איזשהו ארכיטקט היום, מגיע לבקר בישראל, הוא נתן חוות דעת חיובית מאוד על הערים החדשות. אתם יכולים לראות פה את קולק, טדי קולק, הוא היה מנכ"ל משרד ראש הממשלה לפני שהוא הפך להיות ראש עיריית ירושלים המיתולוגי, ואתם יכולים לראות את אריה שרון עם אותו כובע אופנתי, אחרי מחזיק, אחרי פטריק אברקרומבי עם הצעיף. אז אתם יכולים לראות שהדבר הזה השתלב בשיח. עכשיו זה רגע מדהים. אותו סיור מיתולוגי לאילת, אתם בטח מזהים את האיש הצבא, אני לא צריכה להגיד למבוגרים ממני, יגאל ידין, אני לא זיהיתי עד ש... בדיוק, נכון, אז יגאל ידין הרמטכ"ל השני של מדינת ישראל, דוד בן גוריון ואותו איש עם הברט ראו, היינץ ראו. אז אולי אני אספר לכם קצת מה קרה עם היינץ ראו.
אותו גרמני, אותו סיפור של הגרמנים. היינץ ראו בנה כמה פרויקטים. היינץ ראו נחשב המוח הכי הכי חכם, זאת אומרת, בכל הרעיונות, בכל העדויות. הוא היה גם הממונה על התוכניות הארציות בהתחלה. אז במידה רבה, המסמך שאנחנו מחזיקים, תוכנית שרון, היא במידה רבה פרי יצירתו. עכשיו, היינץ ראו לא אהב את מה שקורה כאן. הוא תכנן כמה מבני מופת. אם אתם מכירים בירושלים את הסמינר, את ה... נו, את המבנה של ה-Union College, Hebrew Union College, הוא תכנן. אם אתם קוראים את הבית כנסת בגבעת רם, הוא תכנן. זאת אומרת, מי, ואגב, אני אגיד לכם למה הוא הכי מעניין, לא רק שהוא היה יותר מבוגר בחבורה, הוא היה אוטודידקט. הוא לא למד בשום בית ספר לאדריכלות. הוא בעצם, השיעורים הפורמליים היחידים שהוא לקח היה שיעורי נגרות. והוא היה שומע חופשי באקדמיה לאמנות בברלין. עכשיו, הוא מהר מאוד התייאש ממה שקורה בארץ, ובשנות ה-50 הוא עזב למנצ'סטר, הוא היה לו שם משרה, לצערי כל המאמצים שלי למצוא ארכיון שלו עלו בתוהו, גם במנצ'סטר, בשום מקום לא מצאתי עדיין חומרים, ממש ארכיון שלו, אני מקווה שיום אחד אני אמצא, והוא סיים את חייו, הוא חזר לגרמניה. זאת אומרת, כשאני מדברת פה על הסיפור של היקים, אנחנו צריכים לזכור שיש כל מיני סיפורים של יקים. יש את היקים האלה שהשתלבו ומחקו את גרמניה. יש את היקים האלה כמו גליקסון, שתמיד עוד המשיכו לפלרטט עם גרמניה. ויש את היקים האלה כמו אלה שחזרו ליער השחור, ולא רק זה, כשהוא נפטר, הוא ציווה לפזר את האפר שלו מעל אדמת גרמניה. אז תחשבו על הרגע המדהים הזה שיושב פה בן גוריון, באלת, תוכנית שרון, אולי הדבר הכי ישראלי שיש, עם מיגאל ידין, וכולי וכולי, ויושב פה ראו עם הכובע הברט שלו, מתכנן התוכניות הארציות. הנה עוד, עוד רגע, אגב, זה מארכיון של אריה שרון, זאת אומרת, זה הארכיון הכי אישי של אריה שרון, זאת אומרת, זה הדברים שהוא החזיק אצלו ממש בבית. עוד, אתם יכולים לראות פה מאותו סיור מיתולוגי של יגאל ידין, בן גוריון שוקד על המפות, והיינץ ראו. עכשיו אני חוזרת אולי לאחד השקפים הכי חשובים, אז אני מבקשת את תדריכות שלכם ותשומת הלב. אז דיברנו על הערות, אז הבנו בעצם שהערים החדשות בישראל היו למילוי הפריפריה. אבל מה היה הבסיס הכלכלי של הערים החדשות? וזה אולי הדבר הכי חשוב כשמתחילים לדבר על הטעויות הגדולות, וכמובן שיש המון המון טעויות גדולות, כן, יש לנו את התוכנית ויש לנו את היישום, אז אם יש לנו איזשהו ציר שבין התוכנית ליישום על כל צעד ושעל, אתם יכולים למצוא טעות אחרת, כן? אבל אחד מהדברים, הרגעים המכוננים, שכלכלת הערים החדשות לא התבססה על ייצור, כלומר, לא על ייצור של הייטק, כמובן שלא על הייטק, אבל לא על ייצור של תעשייה כמעט, ולא על ייצור, ולא על שום סוג של ייצור אחר, אלא על נותני שירותים. זאת אומרת, הערים החדשות היו צריכות לתת שירותים לעורף החקלאי. עכשיו, אני לא אכנס איתכם עכשיו, אבל אני אגיד לכם שבאופן עמוק, התפיסה הזאת מגיעה מגרמניה, מגיעה מגרמניה הפרה-מודרנית, מה? אינטרלנד, מגיעה מקריסטלר, מפונטיונן, אני לא אכנס לזה עכשיו, אני אגיד, נכון, המודד של קריסטלר וכולי, אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו, אני אגיד שבאופן עמוק התפיסות האלה מגיעות מאיזשהן תפיסות רומנטיות גם, מאוד מאוד עמוקות של קשר עם האדמה, ואז אנחנו בעצם מקבלים מצב שכלכלת הערים החדשות, שאנחנו היום מקימים עיר, אנחנו לא יכולים לחשוב על עיר בלי אזור תעשייה או בלי מרכז ייצור או משהו שיפתח את הכלכלה, ופה אנחנו מדברים על מרכז של שירותים. מרכז של שירותים לסביבה החקלאית. אתם יכולים לראות פה את כל הציטוטים שמופיעים מהתוכנית, מאותו ספר שהעברתי לכם. אנחנו מדברים על זה שהכלכלה של העיר צריכה להתבוסס על האזור שלה, שהאזור צריך להיות איזושהי יחידה כלכלית תפקודית הרמונית, יחסי גומלין בין העיר לבין הכפר, שבעיר נמצאים כל השירותים שהכפר צריך. עכשיו, מה זה הכפר? כפר זה הקיבוצים, עכשיו זה המושבים. הקיבוצים והמושבים כבר היו קיימים לפני כן, הם באמת הלכו למושבי עולים כדי לקחת דברים, הם כבר יצרו הרבה לפני כן מערך שחותך, שלא צריך את השלב ביניים של משהו, עיירת שוק שנמצאת לידו. יש להם את המשביר, יש להם את תנובה, יש להם את כל המערך של השירותים שכבר קופץ ישר לעיר הגדולה, ובוודאי שעם כל האנטגוניזם שיש כלפי העולים החדשים, או כמו כל, אפשר להגיד, הסנוביזם וההתנסות, אין שום טעם. זאת אומרת, הפרויקט הזה הוא פרויקט שנועד לכישלון מראש, מהבחינה הזאת שחושבים על הבסיס ועל המודל הכלכלי. עכשיו, אנחנו לא היינו היחידים שחשבנו ככה, ואני תכף אדבר על תפיסות מתחרות. תכף נדבר על איזושהי תפיסה אחת שהציעו נגדם ושהיא קרסה. אבל אני רוצה רק לסכם את היחידה הזאת ולהגיד שזה גלויית שנה טובה של אריה שרון, של המחלקה. ואני חושבת שהגלויה הזאת היא פשוט לוחדת פה את כל הסיפור. יש לנו פה שנת תכנון ובניין, משום שמבחינתם
בניין ללא תכנון, כלומר בינוי ללא תכנון כמו מה שקורה בסקטור החקלאי וכמו מה שקורה עם הסוכנות, זה לא מספיק טוב. הבניין חייב להיות חלק מהתכנון. יש לנו פה ייסוד ערים חדשות, זה עוד לא השלב של עיירות פיתוח, זה ערים חדשות, זה ה-new towns, זה כמו בכל העולם. פיתוח חקלאי בגליל ובנגב, משום שערים החדשות באופן הדוק קשורות לגליל ולנגב, ואני הרבה זמן לא הבנתי מה זה הדברים הירוקים האלה, עד שפשוט תפסתי שזה העורף החקלאי. הם פשוט מסרטטים את העורף החקלאי. אז יש לנו פה את כל האלמנטים של ערים חדשות, של חברה חדשה, של גליל, נגב, של פיתוח חקלאי, כל הרעיונות האלה לדעתי, וכמובן שלא לדבר על אותו גריד מדעי וסימטרי, כן? מחושב, אותו מבט של מתכנן יודע הכל, שרואה את הכל, מתכנן, ואתם יכולים לראות את הנקודות האדמות החדשות, כן? על המפה, אותו מעשה חלוצי שבא ומתכנן ומייצר ערים חדשות יש מאין. אז האם היו תפיסות מתחרות? אז התשובה היא כן. הכלכלנים היו מאוד לא מרוצים מהתפיסה הזאת. סיריוסלי, שנת 45, יש לנו עידן תעשייתי, אתם מדברים איתי על מודלים שהתאימו לחברה הפרה-מודרנית, למודלים שהתבססו על כלכלה של שוק, של עגלה וסוס, הדבר הזה הוא לא מתאים. הכלכלנים היו מאוד מוטרדים, ובשלב של הקמת הממשלה הראשונה, הם לוחצים להקמת ועדה, ועדת הופיין, שהוועדה, חלק מהמסקנות של הוועדה, חלק מהבדיקה של הוועדה מגיעה גם עם איזושהי הצעת נגד, איזשהו איפכא מסתברא, חלופה, אלטרנטיבה. והאלטרנטיבה מגיעה מכיוון של הצעה של פרופסור מרקוס ריינר, שהיה כלכלן בטכניון, ומרקוס ריינר בא עם רעיון אחר לגמרי. עכשיו אני רוצה ככה שתתחילו להדהד בראש את התוכניות הקודמות שדיברנו עליהן. הוא בעצם בא ואומר, חייבים לדבר על איור, כאילו כל הרעיון הזה של פיזור אוכלוסייה בפריפריה הוא קלוש, הוא תלוש, אין לו שום סיכוי להצליח מבחינה כלכלית, והוא מדבר על הקמה של 12 ערים שרשרת מחיפה, טיפה צפונית לחיפה ועד תל אביב, מחיפה ועד תל אביב שרשרת של ערים חדשות, 12 ערים חדשות, בין 30 ל-40 אלף איש, מקושרות במסילת ברזל חשמלית, שתוקם על ידי חברה אנגלית או צרפתית, הוא כבר טוען שהוא עומד איתן בקשר, ותופעל, יהיה להם זיכיון ל-50 שנה, ואחרי 50 שנה זה יימסר למדינת ישראל. עכשיו אתם יכולים לראות פה את כל הציטוט שלו, 12 ערים מבודדות אחת מהשנייה, מבודדות במובן הזה שלא ליצור רצף, אלא ליצור איזה שהם מרחבים ירוקים בין אחת בין השנייה, וכו' וכו', תנאי הבריאות בערים החדשות יהיו טובים, רצועת החוף קרובה לים, כן, שוב אנחנו מדברים על החוף, וכולי וכולי. ההצעה שלו, אתם יכולים לראות, הנה, עשיתי לכם קטע קטן, אתם יכולים לראות למשל נחל אלכסנדר, הוא מציע 45 אלף איש, או למשל אזור של נתניה, הוא מציע להגדיל אותו, או אם אני יורדת למטה, גוש פליק, שזה דרום נתניה היום, זה פולג, זה כל המגדלים שאנחנו רואים בכביש החוף, 55 אלף איש, או באזור של רשפון שפיים, שזה קרוב לרעננה, 30 אלף איש, וכולי וכולי. אז זה בעצם ההצעה שלו. ההצעה שלו נדחית על הסף, האינטרס הלאומי גובר בכל הוועדה, כל המסקנה של הוועדה, אפילו מזלזלים בו, אומרים לו, מה אתה בא איתנו עם חברות מחול? אתה מדבר ברצינות, אנחנו כאילו ניתן למישהו מחול עכשיו לנהל את העניינים שלנו, וכולי וכולי, והוא בא והם בעצם אומרים, יש לנו את נטה, משל מה שנקרא, מה שצריך להוכיח, ובעצם הם באים ואומרים, אנחנו מסיימים, ובעצם באים ואומרים, עיקרון הפיזור מוסכם על כל חברי הוועדה וההצעה שלו נדחית על הסף. אז אנחנו כבר מתחילים להתכנס, ואני רוצה להציג לכם את שלוש החלופות בעצם שדיברנו עליהם, כל אחת עם סיבותיה היא ועדת פיל, תוכנית מטרופולינית, הצעת נגד לתוכנית שרון וכו' וכו', ולהתחיל לחשוב עליהם לעומת מה שיש היום, כן? אני חושבת, אני רוצה אולי להציע שזה לא היה כל כך מופרך בסופו של דבר, ואנחנו מדברים היום על מדינת תל אביב, כן? וחולמים שהייתה לנו כזאת תחבורה מסילתית יעילה וטובה, עם ריכוזי אוכלוסייה. אם אני מחזירה אתכם כאילו למצגת פה, המחשבה על תעשייה תמיד הייתה, אבל היא תמיד הייתה בשוליים. עכשיו, אני אתן לך דוגמה מאוד מאוד מובהקת, תסתכלי על הציטוט השני.
הערים הקטנות מהוות מרכזים טבעיים לסביבתן החקלאית. טבעיים. טבעיים זה חוזר באופן עמוק לאותו נוף אירופאי של עיירות קטנות שמבוססות על הינטרלנד, על עורף חקלאי, שהן בעצם עיירות השוק שלהם באים עם התוצרת ועם כל הדברים האלה. למה לא? טוב. ואז אני ממשיכה את הציטוט, מרכזי השירותים והמלאכה של אזוריהם ומשתדלים לפתח מסביבן את סוגי התעשייה הבורחים כיום מהריכוזים המופרזים שבערי הקרח. אז להגיד שלא הייתה מחשבה על תעשייה זה יהיה לא נכון וחוטא למציאות. מה שאני אגיד זה המניע או המוטיבציה הראשונית הייתה הרעיון הזה של מרכזי שירותים. ולא רק זה, אלא שגם מי שאחראי על התעשייה הוא לא משרד התכנון, זאת אומרת, הוא לא מנהל התכנון. חייבים לתאם את זה. ובסופו של דבר, התיאום הכי טוב היה עם משרד השיכון, לפחות בשנים הראשונות. למה? זה סיבות היסטוריות, אני לא אתחיל לחפור לכם, זה לא כזה מעניין, אבל בשנים הראשונות זה משרד השיכון. אבל למשל, היה להם צרות צרורות עם כל משרד אחר, עם משרד התחבורה, משרד החקלאות, עם משרד המסחר והתעשייה, מה שהפך להיות מסחר והתעשייה. אז במובן הזה, אני חוזרת אולי לאותו ברדק, שהיה כזה ברדק מטורף. הנה, הכלכלנים התעוררו ואמרו, המודל הזה הוא פסיכי, הוא פשוט לא הגיוני שאנחנו עושים מודל כזה בשנת 48. אבל בסופו של דבר, אותו תשוקה, אני חושבת, ואותו צורך לאומי של ליישב את הפריפריה ולהכלס אותו, ולפזר את האוכלוסייה גבר על שיקולים, וזה סיפור שאנחנו מכירים, זאת אומרת, אנחנו לא צריכים להסתכל הרבה אחורה. בעצם על המבנה, כי מה שעשיתי עכשיו זה רק מהלך שדיברתי כאילו על הפריסה המרחבית, אבל בואו שנייה נדבר על המבנה של הערים הללו, אוקיי? אז המבנה של הערים האלה זה מה שנקרא היה פטנט חדש, ושוב אני אחזרה אתכם לבונטונים האלה המקצועיים של פעם, שנקרא יחידות שכנות. זה פטנט שמגיע מצפון אמריקה, החל משנות ה-20 המאוחרות, ואחר כך עובר גם באנגליה, ומגולגל בכל מיני דברים, ויחידות שכנות באמת בא ואמר דבר מאוד מאוד הגיוני. הוא אמר, העיר, אנחנו מכירים את הערים הגדולות, הנמשכות בלי סוף, שאין מספיק ירק, אין מספיק התייחסות לכל מיני פונקציות, רק עוד מבנים ועוד מגורים ועוד מגורים. אנחנו עכשיו רוצים לאתגר את התפיסה הזאת. אנחנו רוצים לבנות עיר שתבוסס על שכונות. בעצם שכונות שיופרדו אחת מהשנייה בשטחים פתוחים וירוקים ורחבים וטובים. כל יחידת שכנות, כל שכונה, תהיה עצמאית עד כמה שאפשר, תספק את הפונקציות הבסיסיות של התושבים שלה, ואחד מהעקרונות החשובים שכל השירותים המרכזיים יהיו במרחק הליכה, שכל תושב בתוך השכונה יוכל ללכת, לא יצטרכו לקחת אוטו. תראו, המושג הזה הוא כל כך קוסם גם היום שאני מדברת על זה, הלוואי שהיינו יכולים ללכת לכל המקומות בלי אוטו. הם אפילו מדברים על 750 מטר כמרחק המקסימלי, וכל הנקודות האדומות זה המרכזים, כאילו הפונקציות, מרכזי הפונקציות בתוך השכונות. ובעצם הדבר הזה היה אמור לשבור את המבנה של העיר הרגילה שאנחנו מכירים, אותו רצף מונוטוני. ותראו גם מה הם כותבים. שיטה זו נבדלת משיטות בניין ערים השמרניות, הנהוגות עדיין בערים הישנות באירופה וגם בארץ. ערים אלה בנויות ברציפות מונוטונית של בתים, רחובות ושכונות דיור, המתמשכות ללא קץ ועושות את חיי תושביהן לזרה. אז אנחנו יכולים לראות פה את המודל החדש של שכונות, והאדומים זה הפונקציות המרכזיות העירוניות, כן? אותם פוליגונים אדומים, אותם שטחים אדומים. אני רוצה להגיד שאני שייך בעצם לשלב הבא, בדיוק איפה שאת גמרת את הפרק הזה של הסרט, אז אני מדבר על הפרק הבא של הסרט. אני הגעתי למעלות תרשיחא בשנת 75, שנה אחרי רצח התלמידים, ואז בעצם נגמר ברוצקוס. זאת אומרת, כבר כמעט היה אפשר להחזיר את המפתחות, כי מתוך 36,000 עולים שיפנו למעלות, שלכאורה רצו ש-50% יהיו מרוקאים ו-50% רומנים, אז קודם כל הרומנים ברחו, כי היה להם יכולת כלכלית או הסתדרות יותר מאשר למרוקאים, והמרוקאים נשארו. היה רומני אחד שהתחתן עם מרוקאית, והוא נשאר שם, ועד היום פתחו מסעדה וכולי. עכשיו, בעצם מהפורמט, נגיד, שהיה האוכלוסייה, שזה היה השאריות, והבינוי שהיה,
בעצם בוכבוט עוד לא היה שאני הגעתי בשנת 75, זאת אומרת הוא היה בשטח ואני כבר הייתי איתו בקשר, אבל הוא עוד לא עשה את המהפך, והיה שם ראש מועצה אלי בן יעקב שהיה פוליטרוק של מפאי, זאת אומרת היו מושיבים פוליטרוק שינהל את העניינים, לא נותנים לבני המקום לנהל את העניינים, ובוכבוט עשה בעצם מהפכה, התחבר עם אנשי תרשיחא, עשה קלנטריזם, ובעצם מאותו רגע התחלנו למלות את מעלות לתכנים עתידיים, זאת אומרת אני הכנתי תוכנית פיתוח כוללנית, אפשר לראות את המסמך הזה עד היום, מסמך למופת שיש בו אפילו פרק של קיימות, שאני לא יודע מאיפה זה בא לי באותם לפני, נדבר על 30 שנה ויותר. עכשיו אני רוצה עוד כמה קוריוזים, קודם כל יש קוריוז ידוע על התעשייה בקריית גת, שלקחו את פולק, וזה קשור עם ספיר, אמרו לו תשמע תקים מפעל בקריית גת, אמר איפה זה, אמרו לו חצי שעה מתל אביב, הושיבו אותו בתוך מכונית, סגרו את הווילונות, אמרו לנהג תתחיל לדהור, והנהג במהירות צי הגיע לקריית גת, הוציאו אותו, אמרו לו פה. עכשיו רק עוד דבר שאני אפילו הזלתי דמעות, וזה קשור עם תושבי מעלות, באיזה רמה הם היו בתחילת הדרך, ודרך אגב היה שם מרד, הם הגיעו למצב כזה שמצבם היה כל כך גרוע שהם סגרו את העיירה, לא נתנו, אין יוצא ואין בא, והמשטרה תקפה אותם, זה סיפור, בוכבוט יכול לספר את זה, אבל סיפור מאוד מרגש זה שההורים של בוכבוט שלחו אותם למעלות, בוכבוט בכלל ואחות שלו גדלו במוסד בקיבוץ, וכשהוא שמע שההורים שלו באו, אז הוא בא למעלות, שאל איפה אבא שלי וזה, אמרו, עובד בעבודות מעט של קרן קיימת, לך ליער, תראה אותו. ואז, כיוון שהאבא היה זקן מאוד, הוא כבר לא ראה אותו תקופה ארוכה, אז הוא לא רצה שהוא יתרגש, אז הוא אמר, תשמע, יש לי דרישת שלום מהבן שלך, שלמה. אז הוא אמר, איפה ומה? אמר לו, הנה, אני שלמה. אני חושבת שמה שהיה פה, ואנחנו לא כל כך רגילים, לניתוח היסטורי, בעיקר בקרב אנשים שעוסקים בתכנון, קשה לנו לדבר בשפה של הניתוח ההיסטורי. הניתוח ההיסטורי ששירה הדגימה לנו פה בעיניי, מה שהיה מאוד מאוד יפה, מאוד מעורר מחשבה גם ומחשבה לעתיד, הוא שהיא לא אמרה כישלון, במניקוד למה שאתה אמרת, היא לא אמרה זה כישלון והוא כישלון וכולי. אנחנו היום בצומת מאוד מסוכנת, צריך להגיד אני חושבת נקבה, נדמה לי, שבה הבון טון עכשיו היא לומר שכל מה שהיה קודם הוא כישלון. ראינו, נילי הפנתה את תשומת ליבי לכתבה, מי זה כתב את זה שאמר אבי דגני שאמר שבכלל כל ערי הפיתוח הם דבר מיותר. עכשיו לי מאוד קשה, לנו, אנחנו התקוממנו, התקוממנו בצורה, זאת אומרת אפשר לומר את זה בעצם על כל מה שאיננו תל אביב, זאת אומרת נקודת המבט הזאת אומרת שכל מה שאיננו הצלחה כלכלית מסעירה שאנשים צעירים רוצים לגור בה, או מה שנקרא היום המעמד היצירתי רוצה לגור בו, הוא בכלל כישלון, לא צריך אותו, נמחק אותו, וזה שבסדרות או בנתיבות או בקריית גת יש אנשים שזה הבית שלהם וזה המקום שלהם, זה לא מעניין אותנו, זאת אומרת כי תכנונית נעשתה פה שגיאה, זאת אומרת אנחנו מוכנים להתווכח היום על השאלה אם כן לפנות מישהו ממאחז או לא, אם זה לא קורע אותו וכן הלאה, אבל להגיד ככה בכזאת קלות שבכלל קריית גת הייתה כישלון. אז אני רק רוצה להגיד, לתת לך את מילות הסיום, ואני אומרת לך שמה שאת עשית פה היום, את פתחת לנו את הראש לחשוב בצורה הרבה פחות שיפוטית, הרבה פחות דיכוטומית על תהליכים, ומזה אנחנו צריכים גם ללמוד. כשבאתי לפתוח על עיירות הפיתוח, אז רציתי אימג' של עיירות הפיתוח, סתם קוריוז, מה שבחרתי בסוף את האנשים המשתכנים עם המזוודות, והכנסתי עיירות פיתוח לגוגל, ופשוט לקח לי איזה חצי שעה שעה, כי סירבתי את כל האימג'ים האיקונים של עיירות הפיתוח המסכנות, ובגלל זה גם דיברתי על תרבות הנגד, כי בהקשר של השאלה שלך,
כי גם דווקא אגב גם בהקשר של הספרות של האורבניזם הגדול מדברים על תרבויות הנגד שמגיעות מהשוליים. מה זה שוליים? זה מושג גדול, זה יכול להיות שוליים פיזיים כמו עיירות פיתוח או פריפריה, זה יכול להיות פריפריה בתוך עיר, זה יכול להיות קבוצות שוליים בתוך עיר, אבל שתרבות הנגד והדברים החדשים והחדשנות והצורך לצעוק צעקה אישית מגיעות דווקא מהשוליים מהבחינה הזאת. אני חושבת שסתם ברמה האישית שמשפחת זגורי למשל, הסדרה הזאת של משפחת זגורי לא הייתה יכולה להיות אם לא היה את ההפריה, איך הוא קרא לזה? ההפריה הלא טבעית הזאת? חבר'ה, תודה רבה שבאתם.